פרשת השבוע. וידבר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. בעל הספתי כהן על התורה. היה מגורי האריזה, מתלמידי הארי. אז הוא כותב שהתורה מתחילה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. התורה מתחילה בזהב. ולהגיד לך, תראה, האדם הזה כל כך נדיב לב, ואת הדבר הכי יקר שיש לו זה הזהב, אז הוא נותן את זה, מביא את זה לקדוש ברוך הוא. זאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. נכון שכלפי הקדוש ברוך הוא זה לא מזיז לו, ואם ייתן איש את כל הון ביתו והאהבה בו זה יבוזו לו. זה כמו שאני אתן זהב, אתן כסף, אבל הקדוש ברוך הוא מעריך את הנתינה של האדם. והנתינה של האדם, כשהאדם נותן את הזהב, שזה הדבר הכי חשוב לו, וזה נותן לקדוש ברוך הוא, אז זה חביב, זה חשוב בעיני השם. לכן התורה פתחה, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב. זה חביבות שהאדם נותן, ואדם... וזה מוסר לשעה ולדורות, שבכל דבר ודבר, הדבר שחביב בעיני השם זה כשאדם נותן את מה שבאמת חשוב לו, את מה ש... את הרצון שלו, את הדבר שחביב לו הוא נותן, את מה שחביב לו הוא משקיע, זה מעורר הסנגוריה הגדולה כלפי הקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש כאן, דבר על בני ישראל ויקחו לי תרומה, זה פעם אחת שכתוב ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, ואחר כך וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. כשלוש פעמים כתוב כאן, תיקחו. אז הוא מביא דבר יפה. הוא אומר שיש כאן זהב וכסף ונחושת, זה שלושה סוגים של מתכות. שלושת הסוגים האלו זה רומז. זהב זה אדם שנותן בחפץ לב. אדם לפני שהגבאי מבקש, לפני שזה הוא יודע, צריך לתת מיד, מתעורר ונותן. יש את הנתינה השנייה, זה כסף. הגבאי מבקש ממנו, מחשיפים פניו, הוא מתבייש, אז הוא אומר, טוב, אין ברירה, טוב, יאללה, ניתן. לכן אנחנו אומרים, לך השם הצדקה, ולנו בוש את הפנים. מה שאני התביישתי ונתתי את זה רק בגלל שאני מתבייש, זה תשאיר את זה פה, אבל אתה, לך השם הצדקה, תכלס, שורה אחרונה, אני נתתי כסף. בנו של העולם, לך השם הצדקה. אז תערב לפניך הצדקה שנתתי. זה הכסף. ויש כאלה אנשים שהוא נחושת, במצח נחושה. גם אם אתה בא ומבקש ממנו, ואומר לך בסדר, אני אתן, אני אתן. טוב, דיברנו כבר שבועיים שתיתן, אני אתן, אני אתן. זה הוא. אז הוא אומר, כנגד האנשים הראשונים, דבר לבני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. התרומה הראשונה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו. זה כל אחד שידבנו ליבו, ליבו נדב אותו, הוא מעצמו בא ונותן. זה המעלה הכי גדולה שיש אצל האנשים. דבר שני, זה תיקחו את תרומתי. זה תיקחו, הוא נותן כי הוא מתבייש, זה הכסף. החשיפו פניו, הוא מתבייש, טוב, תיקח. ויש אלה וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם. אתה צריך לתת לו מבוטה בראש בשביל להוציא ממנו. אבל אין, אתה חייב לתת. זה... תרומה שכל הציבור נותן, אז גם הוא צריך לתת, וזאת התרומה אשר תיקחו, זה בעל כורחו. זה שלושת הסוגים האלו. זה מעניין לעניין, מן הסתם שהזכרנו את זה כבר בשנים שעברו, אבל הבן ישחי כותב, וזה אמת לאמיתה, זה בתור ידיעה שאדם צריך לדעת, הבן ישחי כותב, שכשם שמזונותיו של אדם קצובים לו, אז כך גם חסרונותיו של אדם קצובים. זאת אומרת שאם קצבו לבן אדם, שהבן אדם צריך להרוויח בשנה, נגיד, 50 אלף שקל, זה הסכום הכולל של כל מה שצריך להיות לו, אז גם בשמיים כתבו, נכתב בצידו, ומה-50 אלף האלו צריכים לצאת, נגיד, 10 אלף, 15 אלף, לפי מה שמעריכים בשמיים. עכשיו הוא אומר שהבן אדם יכול להחליט בעצמו לאיפה הוא שולח את החסרונות שלו. בשמיים אמרו שהוא צריך לקבל 50, צריך לצאת 10. עכשיו, תלוי בך עכשיו. אם אתה נותן את ה-10 האלו, אתה נותן לצדקה, אז אתה מרוויח. גם בין ככה ה-10 האלה היו יוצאים, וגם על הצדקה הזאת אתה מקבל שכר. אתה מקבל זיכוי, לא 35% כמו שמס הכנסה נותן, אתה מקבל עכשיו 100% בונוס, זה דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו, זורע הצדקות, מטמיח ישועות. אבל אם הוא אומר, אם הבן אדם לא נותן,
נועל את הזה, אז לקדוש ברוך הוא לא מסר דרכים איך לפתור את השיבר. אז מתקלקל פה רדיאטור, מתקלקל פה איזה מכונת כביסה, מתקלקל פה איזה משהו, בכל מקום הוא אומר, ואז הקדוש ברוך הוא פותח את ידיך ושולח לו משחרר משם את מה שהיה צריך לשחרר. אז הוא אומר, לא תשים דמים בביתך, דמים זה מלשון מעות, יפול הנופל ממנו, כי בין כך ייפול. מה שצריך ליפול, ייפול. עכשיו זה תלוי בך, אתה, אם אתה חכם, אז אתה מראש תקדים את התרופה למכה, ואתה תגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני נותן, תעזוב אותי, אני כבר מסתדר איתך. זאת אומרת, זה הדבר שאדם, אדם ייקח לעצמו. טוב, זה במאמר המוסגר. אבל, רש"י כותב, דבר לבני ישראל ויקחו לי תרומה, אומר רש"י, רש"י הידוע, לי, לשמי. איך הדבר מעניין, שומר אותו לשפת אמת. בפרשת ויקהל, רש"י כותב, מתי משה רבנו ציווה אותם על פרשת המשכן? כשהוא ירד מהר סיני, אחרי 40 יום, הפעם השלישית, במוצאי יום הכיפורים, אז משה ציווה אותם על מלאכת המשכן. כל מלאכת המשכן, לפי הפירוש הזה, זה היה לכפר על מעשה העגל. עכשיו, בן אדם שיש לו זהב, והוא באמת רוצה לתת מנדבת ליבו. בא, רץ, רוצה לכפר על מעשה העגל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, וזאת, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה. למה אתה נותן את הצדקה? מה, אני רוצה שיהיה לי כפרה על מעשה העגל. אל תיתן כפרה, לא צריך כפרות, תעשה ביום הכיפורים. אני לא צריך את הכפרות האלה. אני רוצה שאתה תיתן, כי אני ציוויתי. דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, לי, לשמי. אל תעשה לי עכשיו חשבונות. וזה צריך להיות נדיב לב. זה שאדם נותן את המעשה, שאדם עושה את המעשה שלו, לשנתו, ככה נקי נקי, בלי שום פניות. מה, אבל אני רוצה שיהיה לי כפרה על העוונות שלי, אדוני, אל תעשה לי כפרות, עכשיו, רק בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה. זה הנדיבות לב שהכי חשובה וחביבה בעיני הקדוש ברוך הוא. זה מצווה שהקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יעשה בלי שאף אחד ידע. שמעתי פעם, לפני הרבה שנים, רבי אלעזר, עליו השלום, זכר צדיק לברכה. הוא אמר, פעמים אדם יכול לתת סכום, לוקח סכום של צדקה, הוא אומר, זה אני נותן לעילוי נשמת מתי ישראל, שאין מי שיאמר עליהם קדיש, שאין מי שייתן עליהם צדקה, כמו שהרמ"א כותב בהלכות יום הכיפורים, שנודרים צדקה לעילוי נשמת הנפטרים. אז מי שנותן צדקה לעילוי נשמת קרובה והנפטרים, אומרים לו, מה טוב, ויש כאלה שנפטרו עריריים, אז הוא נותן צדקה, הוא אומר, אדם יודע כמה הסנגוריה הוא מעורר לפני הקדוש ברוך הוא, כשאדם עושה את הצדקה הזאת, אף אחד לא יודע מזה. מישהו יודע שאתה אמרת כלפי הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זה צדקה לעילוי נשמת אלו שאין להם, אבל הקדוש ברוך הוא יודע, בעיניו זה גלוי וידוע, הוא אומר, כמה הסנגוריה אדם עושה, זה מצווה שאדם עושה בלי שאף אחד יודע. שקט, ככה המצווה הזאת היא כל כך חשובה. אומרים שהייתה חלוקת בית לישיבת חכמי לובלין, עוד כשהיה מהר"ם שפירא מלובלין, אז היה חלוקת בית גדולה, היה מעמד הנחת אבן הפינה, וכיבדו שם את אחד הגבירים, השירים הגדולים, כיבדו אותו שיבוא וישים את הנחת אבן הפינה, כי הוא נתן סכום כסף גדול לבניין. אז היה שם אחד האדמו"רים, אולי האדמו"ר מבויאן, אז האדמו"ר אמר לו, אני לא מקנא בך בזכות של המצווה הזאת עכשיו שאתה עשית פה, זה אני לא מקנא בך. למה? כי המצווה הזאת היא נעשית ככה בפרסיה, וכולם רואים שיש לך מזה כבוד גדול, זה מצווה, אני לא אומר שזה לא מצווה, זה מצווה. אני מקנא במצווה שלפני הזאת, לפני המצווה הזאת, היא הייתה איזה מצווה שאתה כנראה עשית אותה בסתר, והיא הייתה מצווה כל כך נקייה, שזה מה שגרם שאתה תבוא ותעשה מעמד הנחת אבן הפינה לישיבה כל כך גדולה שילמדו בה ויגדלו בה תלמידי חכמים גדולים. זה כנראה שהייתה מצווה, והמצווה הזאת, זאת היא אבן יקרה, זה מרגלית יקרה מאוד, זה דבר גדול. זה ויקחו לי תרומה. בהמשך הפרשה כתוב, בטבעות הארון יהיו עבדים, לא יסורו ממנו, בטבעות הארון. זאת אומרת שכשהיו סוחבים את הארון, אז היו עושים טבעות. והיו מכניסים בתוך הטבעות את הבדים, אלו המקלות, ואלה המקלות תמיד שהם יהיו בזה, בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו. זאת אומרת שגם בשעה שהם היו חונים, אז לא מרימים את הארון, אל תוציא את המקלות. למה? אומר המשך חכמה, למה? כשהם היו מדליקים את המנורה בבית המקדש, אז הם היו מדליקים את המנורה, והמנורה הייתה דולקת במשך היום. נר המערבי היה דולק כל הלילה, אפילו בלילות החורף הארוכים, נר המערבי היה דולק. למה הם מדליקים את המנורה? וכי לאורה הוא צריך? הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו, אני לא צריך את האור. אתה תדליק כי יש מישהו שציווה אותך.
יש מצווה. אז הוא אומר, גם בטבעות הארון יהיו הבדים. הטבעות האלו יהיו בתוך הבדים כדי ללמד אותך, תדע לך, אני לא צריך שאתה תסחב את הארון. הארון נושא את נושאיו. אתה תניח, גם בזמן שהארון נח, תניח את הבדים שם, שהמקלות יישארו שם, כדי ללמד שהקדוש ברוך הוא לא צריך שיסחבו אותו. הארון נושא את נושאיו. אדם צריך לחזק. אנחנו השבוע התחלנו, ברוך השם, משנכנס אדם מרבים בשמחה. אז דיברנו בתחילת השבוע מה המושג הזה של שמחה. זה באמת, שמחה זה דבר שהוא רגש. זה דבר שהוא רגשות. מה שאיך תגיד לבן אדם שהוא עצוב, תהיה שמח. מה זה הוקוס פוקוס? פתאום הוא יחליט שהוא יהיה שמח. איך זה? או תשתה יין בשביל להיות שמח. אולי תשתה יין בשביל להיות שמח, אבל בשולחן ערוך לא כתוב ככה. בשולחן ערוך לא כתוב בכלל משנכנס אדם מרבים בשמחה. הגמרא אומרת משנכנס אדם מרבים בשמחה. מה המושג הזה שמשנכנס אדם מרבים בשמחה? באמת בשמחה, הבן ישחי כותב בשמחה זה אותיות מחשבה. אדם יכול להגיע לשמחה על ידי מחשבה. מה? איך הוא יגיע? אם האדם יודע כמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר ממה שאנחנו חושבים, ובפרט מן הפרט מה שאנחנו רואים בנס פורים. בנס פורים ראינו קודם כל את ההשגחה הפרטית שהייתה. סתם היום חשבתי, הייתה נערה יתומה, זכנה, אבא שלה ואמא שלה נפטרו. בטח בשבעה, כולם אמרו, זכנה הילדה הזאת, כמה רחמנות. זאת נערה יתומה, אין לה אבא ואמא, לוקח אותה מרדכי הדוד שלה, כי אין לה אבא הם, ומות אביה ואמא לקחה מרדכי לא לבד. זכנה איזה נבחי, האם היא תתחתן? מי ידאג לה? כמה הדוד שלה באמת ידאג לה? זאת הייתה מלכה על כל העולם. אתה רואה שכשהקדוש ברוך הוא רוצה משהו, אז הוא ייקח איזה נערה כזאת שאף אחד לא יסתכל עליה, והוא ירים אותה מהשפוט, ירים מביון, הוא עשה אותה מלכה על כל העולם. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא הכל יכול. בתחום השם עדי עד, כי ביה השם צור עולמים. אז אם אדם יודע שהכל מושגח בהשגחה פרטית, והקדוש ברוך הוא אבינו, והוא רואינו, והוא עושה את כל מה שלנו לטובתנו, אז כשאדם חושב על זה הרבה, אז זה יביא אותו לשמחה הכי גדולה שיש. ושמחת בכל הטוב אשר נתן השם אלוקיך, אשר נתן לך השם אלוקיך ובבתיך. אם אדם מסתכל מה יש לו, אתם רואים שפעם היה איזה בן אדם כזה נמוך, תמיד הוא היה שמח. אמרו לו, למה אתה שמח? אז הוא אמר, כי תמיד אומרים שצריך להסתכל על החצי כוס המלאה. הוא אומר, אני לא מת בכלל את החצי הכוס הריק, כי אני נמוך. אני רואה רק את החצי המלא, אז אני שמח כל הזמן. אדם מסתכל על החצי המלא, אז באמת הוא שמח. הנה, אתמול דיברתי עם מישהו, עם איזה אבא, ואמרתי, תראה מה זה, כמה בן אדם צריך לשמוע. שיהיה בריא, הבן שלו, התעסק ליד הבית שלהם, אז בונים מדרכה. אז הוא אמר, היה להם שם, הפועלים השאירו שם את הטרקטורים והמכולות, השאירו ג'ריקן של דלק על הקו של הטרקטור. הילד שלו, הילדים התעסקו שם עם כל הקשפשים שיש שם. הוא מספר שהילד שלו לקח את הג'ריקן, הג'ריקן היה ריק, הם הכניסו בתוכו חולות, אני לא יודע בדיוק מה היה. אבל הוא אומר שהילד שלו בשלב מסוים לקח מציף, הדליק, הוא אומר שככה לבה של אש עפה לו על הפנים. הוא אומר, הוא רץ למעלה לבית, הוא מספר לי, ישבתי בבית, ואני, פתאום אני שומע את הילד נכנס, אבא, אבא, אני לא יכול לנשום. מה קרה לך? אומר, תעסק אם הוא שמע דבק, הוא לא שמע דלק, הוא שמע שהילד היה מבוהל, הוא לא יכל לדבר, אז הוא לא מבין מה קרה עם דבק ככה, אז הוא הכניס אותו לשטוף לו את הראש ואת הזה. אמר, אני אלך להביא לו משחה נגד קביעה. כשהוא חזר, אז הוא כבר ראה, זה לא מיד, זה קביעה של קביעות חמורות, זה כמו פטריות אחרי הגשם. ואז הוא ראה אחרי זה, אסור מים. מיד צלצל לצולת, צלצל לטיפול נמרץ. כמה ימים הילד היה מאושפז. אבל מה שהוא סיפר לי, אמר לי שהרופא בבית חולים, הילד היה מאושפז, אתמול הוא השתחרר. מיום ראשון היה מאושפז. אומר הרופא, אמר לו, אתה רואה את הילד שלך? אתה רואה שהגבות נשרפו, הריסים נשרפו, טוב שהיה לו משקפיים. אם לא היה לו משקפיים, גם עיניים לא היו. אמרתי, תראה מה זה, ריבונו של עולם. כמה הקדוש ברוך הוא שומר את עם ישראל מכל צרה, מכל פגע. אין בעל הנס מכיר בניסו. בן אדם יושב, בן אדם הולך לישון, בן אדם קם, הוא בכלל לא יודע מה הוא צריך להודות, על מה להודות, על מה לשבח. הקדוש ברוך הוא שומר אותך מכל מיני מקרים רעים.
הוא מונע ממך בכלל, מרחיק ממך את הנזק. מלך עוזר ומושיע ומגן. ובן אדם חושב שאין לו על מה לשמוע. אם בן אדם יתחזק ויודע לקדוש ברוך הוא במה שיש לו, תמיד הוא יסתכל, ריבונו של עולם, אבל יש לי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את זה, כמה הלב שלו יתרחב, הוא באמת יתמלא בשמחה. סיפר איזה יהודי, לפני 3 שנים, אתם זוכרים, היה את ההתקפה של השלג, ירד שלג כבד מאוד. כן, ואנשים נתקעו. היה יהודי, שיהודי אברך, אשתו קיבלה משכורת שלה, קיבלה אותה במזומן, רוב המשכורת קיבלה במזומן. אז היא אמרה לו, בדרך שאתה הולך לכולל, קח את המעטפה, תפקיד את זה מהחשבון, שלא יש כאן בבית, הרבה כסף מזומן. אמר, בסדר. הוא הלך, ובדרך, הלך לכולל, לא יודע מה, הגיע לבנק ואין מעטפה. המעטפה איננה. זה היה סכום כסף גדול. ומאוד כאב לו, מאוד הציק לו. מה הוא יעשה? כאב לו, כאב לו גם על עוגמת נפש של אשתו. לא אשתו, איש חי, צדקת, אבל מאוד כאב לו. הוא צלצל, אמר לאשתו, ממש אני מתנצל, לא יודע מה להגיד. אבל קרה, קרה לא נעים, כל המשכורת הלכה לאיבוד. כסף זה כסף מזומן, זה לא צ'ק שמישהו יפקיד, אני אראה מי יפקיד לי. מי שימצא, אם הוא לא בן אדם ישר, ייקח את הכל. טוב, אמרה לו בסדר, הכל משמיים, אל תדאג, נחמה אותו. נחמה? והוא נכנס לכולל, אבל היה שבור, היה מדוכדך, לא יכול ללמוד, ככה, הוא צולע. הגיע לבית בסוף היום, שבע ורבע, חוזר לבית בערב, אחרי הכולל, פותח את הבית, אשתו הכינה לו סעודת מלאכים, איזה ארוחה, משהו מאוד מיוחד. אז היא שאלה אותה מה קרה, אז היא אמרה לו, אני ידעתי שאתה מאוד תרגיש לא טוב היום, ותרגיש שזה רגשות אשמה, שזה בשבילך, אמרתי, למה צריך להאכיל את האווירה עוד יותר? בואו נכין, בואו נשמח, ככה השם רצה, אנחנו עכשיו שמחים במה שהשם רצה. הכינה את הכל, והם יושבים ואוכלים, והוא מספר שבאותו ערב הם קיבלו טלפון והחזירו להם את המעטפה. אומר, אתה רואה מה זה? שבן אדם שמח במה שיש, בן אדם שמח במה שיש, אז הקדוש ברוך הוא גם מסדר לו את העניינים לבד. אתה, אל תהיה, ושמחת בכל הטוב. ושמחת בכל הטוב. זה... לכן אנחנו אומרים שנכנס אדר מרבים בשמחה. אבל אני רוצה לסיים בעוד דבר אחד, וזה דבר חדש שראיתי אותו היום בשם החתם סופר. החתם סופר אומר, משפט קצר, אבל כל כך תפס אותי ונהניתי מזה. תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. ובשביל זה, משנכנס אדר מרבים בשמחה, אנחנו רואים שהחודש הזה הוא קיבל, החודש נהפך מיגדולת. מה זה? סך הכל היה יומיים. יום ג' וי' ד'. שהם נלחמו. המלחמה הייתה בי"ג וי"ד. נו, כל החודש עכשיו אני אומר לך, תדע לך, אם יש לך איזה דין עם גוי, לך תעשה לו, תדחה אותו מאב לאדם. למה? כי ביום הזה אתה תצליח במשפט. מה קרה? אומר החתם סופר, זה לא נס כל כך גדול. אומר, אני לא מתפעל מהנס הגדול שתלו את המן. בשבילי זה לא נס. הם היו, 3 ימים היו בצום, מרדכי הכריז צום שם בכל שושן, אסתר המלכה צמה, נו מה אתה רוצה? אחרי תשובה כזאת, ודאי שהקדוש ברוך הוא יקבל את עם ישראל. אחרי תשובה, תשובה בוקעת רקיעים שמה. אומר, אתה יודע ממה אני מתפעל? שהרגו את ושתי. מתי הרגו את ושתי? אחרי 186 יום, 180 יום עשו משתה, עוד 7 יום, ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר להביא את ושתי, היא לא רצתה. מה, אתה קולט מה שהיה פה? הם נהנו מסעודתו של אחשוורוש, הם עדיין... עם ישראל שהיו שם עדיין מלוכלכים בעסק הזה שהם נהנו מהסעודה של אחשוורוש, וכבר אז הקדוש ברוך הוא מבשל להם את הישועה. זאת אומרת, אתה רואה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל? הם מלוכלכים בבוץ, הם עושים משהו שהוא הפך רצון השם, נהנים מהסעודה של אחשוורוש, משתמשים בכלי המקדש, ואז הקדוש ברוך הוא מבשל להם ישועה, כבר הורגת ושתי, בשביל להזמין את אסתר, בשביל שהיא תתלה את המן. מזה אני מתפעל, זה האהבה שיש לקדוש ברוך הוא כלפי עם ישראל. זה מי שנכנס אדם מרבים בשמחה, שאדם צריך לשמוח שיש לו אבא כזה, שיש מישהו שרוצה כל כך בטובתו, זה השמחה הכי גדולה שיש. וזה בשמחה, זה האותיות מחשבה שאומר רבי נשען. כי על ידי המחשבה הזאת, אז בן אדם יכול באמת להתמלות באנרגיות, להתמלות באמונה, ואז כי בשמחה תצאו, עם השמחה אז צדיקים אומרים יוציא מכל הצרות. ברוך אדוני לעולם, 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 ברוך אדוני לע